טועה בשדה, טורף בלב ים, מחפש אחריך, אתה נעלם. וואי, נכון מה שאומרת לנו בשיעור, על הקטע של חצי שיעור, אז אומרת תורה, אבל אין על הרונש, אני לא מבינה מה ההיגיון פה, איך זה הגיוני גם? תשמעי, אני מבינה אותך, אבל עכשיו שאני מזכרת, את זוכרת שלמדנו מהסדרה עשית אינסופית להתכנסת? לא, מה זה? בואי אני אראה לך. נגיד שזה השיעור של המצב, בן אדם יכול לומר לעצמו, מותר לי לאכול חצי, כי זה לא כל השיעור, אז הוא יאכל חצי, ואז את החצי של חצי, כי זה עדיין לא כל השיעור, שזה בעצם רבע, ואז את החצי של החצי של חצי, שזה יהיה שמיני, ואז ככה עד שנגיע ל-0.99 אינסוף. אוקיי, אבל למה ב-1 1 וב-1.99 אינסוף? לא הבנתי. את צודקת, אבל בגלל ש-0.99 אינסוף שואף לכאן, אז זה בעצם שווה לכאן. אוקיי, אבל איך זה מתקשר למשל, למה יש עליו איסור אבל אין עונש? אני חושבת שנזהרים שלא לאכול חצי, בשביל שבן אדם לא יגיע למצב הזה, ואז בטעות יוסיף יותר מהחצי של החצי, ויעבור חלילה על האיסור. הבנתי, וואי, תודה, הרגעת אותי, בסוף סוף, איך הזמנתי לו את מזל שיש אותך? מתמטיקה, אני צריכה שיפורה. ואם את צריכה עוד זמן על מתמטיקה, נראה לי להצטרף, כשעברה. עכשיו בעצם נסביר מה שרצינו להראות בסרטון. אוקיי? בעצם מה שעשינו בסרטון, קוראים לזה סדרה הנדסית אינסופית מתכנסת. במקרה שלנו לקחנו 1 על 1, ריבוע על 1 על 1, כי הוא בעצם השיעור שלנו. ולקחנו חצי, שזה החצי שיעור שלנו. ובעצם מה שרצינו להראות פה, שאם למשל היה מותר, אז בן אדם היה יכול לומר, אני יכול לאכול חצי, סבבה, ואז אני יכול לאכול גם את החצי של החצי שלו, שזה בעצם רבע, וכן על החצי של החצי של החצי השמינית, וכן הלאה ככה עד אינסוף. בסופו של דבר, אם הוא יאכל ככה כל הזמן חצי של החצי ועוד חצי של ועוד חצי של ועוד חצי וכן הלאה, בחיים הוא לא יגיע לאחד שלם. תמיד יצא לו בסוף 0.99 אינסוף. ואז הוא אומר, אוקיי, אז מותר לי ככה לאכול מלא. של החצאים, אבל אנחנו אומרים אולי שמא יאכל קצת יותר מהחצי של החצי ובאמת יבוא לידי איסור, ולכן כנראה יהיה סיכוי שאסרו את זה מהתורה, אבל אין עונש כי זה רק שואף לאחד, זה לא באמת אחד, רק שואף, לכן יש איסור אבל אין עונש.